הקהילה השומרונית נחשבת לאחת העתיקות מבין הקהילות החיות בארץ. לשומרונים גרסה משלהם לחגים ולתפילות שבתורה. עם זאת, הם רואים עצמם כחלק מעם ישראל. אנחנו מאמינים בהר גריזים כי אלוהים אמר לנו ונתתי את הברכה על הר גריזים. אנחנו מאמינים שאברהם אבינו רצה לשחוט את יצחק בהר גריזים. בת נוח יצאה מהר גריזים, אדם וחווה, הפגישה שלהם הייתה בהר גריזים. צריך לעלות להר גריזים 3 פעמים בשנה. חג המצות, חג השבועות, חג הסוכות. השומרונים עושים את הסוכה כל שנה. זה זיכרון ליציאת בני ישראל ממצרים. אלוהים נתן להם להיות תחת ערפל חזק, שיהיה מעליהם בבוקר ובערב. השומרונים היו עושים את הסוכה בחוץ, כמו העם היהודי איך היו עושים. אבל בגלל הרדיפות ובגלל הגניבה שהיו באים אנשים וגונבים להם את הבירות ואת הירוקות בלילה, אז בחדו התחילו להכניס אותה לתוך הבית. ומאז אנחנו עושים אותה בבית. ברשת ברא אלוהים, התעשם ומתארס, וארס איית תאובהו.